יש לי בחור, אני מאז אוהב אותו. פלוני אלמוני. הוא גדל אצל סבתא שלו. היא, ההורים שלו עברו... איי, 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 מה הם לא עברו? הוא גדל אצל סבתא שלו מגיל 4. הוא בא ואומר לי, הרב, תראה, אני בן 48. אני גדלתי אצל סבתא שלי. לשבת שבעה, לא יכולתי לשבת שבעה. אבל ישבתי. לשמור אבלות, שאלתי כמה רבנים, אולי אני לא חייב, אבל אם אתה רוצה מנהגים מסוימים לשמור, אתה יכול, אם אתה מרגיש שאתה רוצה, בבקשה. אומר הרב, איך אני יכול לעזור לסבתא שלי? אני רוצה לעזור לזה, סבתא זה הייתה יותר מאימא. איך אני יכול לעזור לה? אז הבאתי לו את קו הישר הזה. וקו הישר כותב, ובאשר כי לא כל אדם יכול להיות בידו לעשות ייחודים בתפילתו או מצוות אשר אדם שחי עושה. ומה יעשה אדם אשר חיה ואין כבר לא בחיים שלו, הוא כבר לא חי, מה יעשה? איך אתה עכשיו יכול להחזיר טובה לאבא ואמא שלך, להורים שלך שהם כבר לא כאן, לסבא וסבתא שלך שלא כאן, היה לך חבר שמאוד אהבת, עזר לך, עשה לך תמיד טוב, איך אתה יכול לעזור לו שהוא לא פה? אומר קו הישר, ילמד. מה יעשה קו הישר אומר? אומר ילמד ביניהם. תלמד את הבנים של השם יתברך. תלמד את האנשים, את העם שלך. לקיים המצוות אשר אותו קרוב אליך לא עשה. איך אני מחזיר הכרת הטוב לסבתא שלי? סבתא שלי לא שמרה שבת, איך אני אחזיר לטוב? אני מארגן שיעור על שבת. מעלת השבת, הלכות שבת, עוצמת וסגולת השבת, כוחה של שבת. איך לענק את השבת? אם אחד מפה, לפני שעשתי שיעור לעילוי נשמת סבתא שלי שלא שמרה שבת, אם אחד מפה ישמור שבת אחרי השיעור הזה, סבתא שלי שלא שמרה, מהרגע הזה כל שבת שהוא שומר, סבתא שלי שומר, כאילו שומרת, כאילו שמרה כאן. ואם 10 לקחו פה שמירת שבת, אז לסבתא שלי נחשב שיש לה 10 שבתות על כל שבת. זה אומר הארי הקדוש. עכשיו, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, לא עלינו, לא עלינו. סבתא שלך לא שמרה שבת. אתה הולך עוזר למישהו בשבת. לך תגיד לו, הנה, 400 שקל לשבת לעילוי נשמת סבתא שלי. וסבתא שלך מקבלת שכר שיש מישהו שמתענג בשבת בזכותה. וכל מה שהייתה חסרה אתה משלים לה. וזה נקרא אצל רבנו יונה תשובת המשקל. תשובת המשקל נאמרה על אדם שעושה בחייו. שמתקן ולוקח את המשקל ומאפס אותו. הוא עושה לו איזון. עכשיו, מה זה תשובת המשקל? עשיתי עבירות, אני עכשיו, אוי ואבוי, אני חייב. אני עכשיו הולך עושה מצוות על העבירות שעשיתי. אז אני הופך להיות איבן, אני שווה. עכשיו אני עושה יותר ממצוות מה שעבירות שעשיתי, אני נהיה זכאי. אדם לצורך העניין, סתם דוגמה, לא יודע מה. חס ושלום, חטא באיזה חטא. הולך, עושה תשובת המשקל על החטא הזה. בעצם מתקן את החטא הזה. אישה שעכשיו עושה תשובה, הייתה פעם לא צנועה, עכשיו הולכת צנוע. אז היא בעצם מה היא עושה? היא מתקנת את החוסר צניעות שלה. אבל מה עושה אישה שהייתה פה בעולם הזה לא צנועה ונפטרה? מה עושה? היא לא, מה כתוב? במתים? חופשי. המתים חופשיים. המתים לא יכולים לקיים תורה ומצוות. אז איך מטיבים איתם? מה? איך מטיבים איתם? אומר קו הישר, לא סעודה, ולא כל דבר הוא דבר אשר תעשה לנשמה, אינה מתקרבת לעוצמתה של מי שעשה למענה את מה שהיה חסר בה. נו, מה עכשיו? עשית... נו, ועשית עכשיו? מה עשית? מה היטבת עם הנשמה? עושים אזכרה לעילוי נשמת סבא. מה יהיה באזכרה? מה זה אוכל? הבאתי שף, קייטרינג. אשריך היה גבר. הלאה, אתה גבר. תודעת זהות קצוב לך פעם? דאבל גבר. איזה יופי אתה. עשית סעודה לעילוי נשמת סבתא. כל הכבוד. ולא רבנו, אני אל תראו אותי ככה. הבאתי גם תוכל שסבתא אהבה לעשות. הולך להיות שם מטעמים שסבתא אהבה להכין. הכל לזכרה. איזה יופי. ואנשים יאכלו שם, ויאכלו אחד את השני, וידברו לשון עבר, ויאכלו בלי ברכת המזון, ובלי לברך על האוכל, ומסכנה סבתא שלך, בגלל שהיא נפטרה, לעילוי נשמתה, הורדת את הנשמה שלה לעומק, או עומקים.
שביום שיש לה הזכרה, אנשים ידברו לשון הרע, יאכלו בלי ברכה, לא יברכו ברכת המזון, ואתה גם מחמיר, הבאת שף, בכמה עשרות אלפי שקלים. זאת אומרת, כל מה שעשית, זה מסכנה הסבתא שלך שאתה הנכד שלה. אז מה עושים? במה סבתא הייתה חסרה? סבתא שלי הייתה מושלמת. לא, איזה מצווה עם השם היא הייתה חסרה שאתה יודע? היא הייתה שומרת איזה מה, תדבר איתי. בוא, תסביר לי. וואלה, רבנו, אני אגיד לך את האמת, אני פעם זוכר שסבתא שלי, ראיתי אותה פעם גונבת במקולת. וואלה, כן, רבנו, היה לה איזה קטע שהיא הייתה אוהבת לטעום, תואמת, תואמת, תואמת. אתה יודע, סבתות של פעם, תואמות ו... חיים זכו. רק תואמת. ואם היה אפשר ככה... אתה יודע, סבתות האלה לא... היה לה מבשת בעד המון גזל? אוי ואבוי. תעשה שיעור תורה על גזל, תגיד שהשיעור תורה כולו על גזל, לעילוי נשמת סבתא שלי. אם אחד שם ישב ויפסיק לגזול מהיום, וואה, זה שהוא יותר לא יגזול, זה כנגד הגזל של סבתא שלך. ואם יהיו שם כמה, סבתא שלך הפכה להיות מה זה ישרה וצדיקה. איך? היא לא חיה. נכון, אתה נשארת פה בשבילה. אתה נשארת פה להחיות אותה. אתה נשארת פה לייחד את השם שלה. אתה נשארת פה עכשיו לקשר אותה לקדוש ברוך הוא. כי על ידי שעשית לעילוי נשמתה, אתה קישרת אותה, קירבת אותה, הבאת אותה בדרגות מעל הקדוש ברוך הוא.